Avraham uveno. Ve'Avraham yoshev petach ha'ohel. Ve'isa einav vayar. Ve'hine shelosha anashim. Vayar vayarutz likratam mipetach ha'ohel. Ve'ishtachu arza. Ve'yomar. Adonai, al na ta'avor me'al avdecha. Ekach lachem me'at mayim v'lechem. ויאמרו, כן תעשה, כאשר דיברת. וילך אברהם האוהלה אל שרה אשתו. ויאמר, עשי לחם. ואל הבקר רץ אברהם, ויקח בן בקר טוב, ויתן אל הנער. ויקח חלב, ובן הבקר אשר עשה, ויתן לפניהם. והוא עומד עליהם תחת עץ ויוכלו. ויאמרו אליו, איה שרה אשתך? ויאמר, הנה באוהל. ויאמר, אשוב אליך, והנה בן לשרה אשתך. ושרה שומעת פתח האוהל, והוא אחריו. ואברהם ושרה זקנים באים בימים. ותצחק שרה בקרבה. ויאמר יהוה אל אברהם, למה זה צחקה שרה לאמור? האלד ואני זקנתי? אשוב אליך ולשרה בן. ותאמר שרה, לא צחקתי, כי יראה. ויאמר, לא, כי צחקת. ויקומו משם האנשים, וילכו. ויעש יהוה לשרה כאשר דיבר. ותהר ותלד שרה לאברהם בן, לזגוניו. ויקרא אברהם את שם בנו, אשר ילדה לו שרה, יצחק. וימול אברהם את יצחק בנו, בן 8 ימים, כאשר ציווה אותו אלוהים. ואברהם בן 100 שנה. ותאמר שרה, צחוק עשה לי אלוהים. כל השומע יצחק לי. ויגדל הילד. ויהי אחר הדברים האלה, והאלוהים דיבר אל אברהם. ויאמר אליו, אברהם. ויאמר, הנני. ויאמר, קח נא את בנך את יחידך, אשר אהבת את יצחק. ולך לך אל ארץ המוריה, והעלהו שם לעולה על אחד ההרים אשר אומר אליך. ויקח אברהם את חמורו ואת שני נעריו איתו, ואת יצחק בנו. ויקח עצי עולה, ויקום וילך אל המקום אשר אמר לו האלוהים. ביום השלישי, ויישא אברהם את עיניו, וירא את המקום מרחוק. ויאמר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה עם החמור. ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה, ונשובה עליכם. ויקח אברהם את עצי העולה, וישם על יצחק בנו. ויקח בידו את האש ואת המאכלת. וילכו שניהם יחדיו.
ויומר יצחק אל אברהם אביו, ויומר, אבי. ויומר, הנני בני. ויומר, הנה האש והעצים, ואיה השה לעולה. ויומר אברהם, אלוהים יראה לו, השה לעולה, בני. וילכו שניהם יחדיו. ויבואו אל המקום אשר אמר לו האלוהים, ויבן שם אברהם את המזבח. ויעקוד את יצחק בנו, וישם אותו על המזבח. וישלח אברהם את ידו, ויקח את המאכלת. ויקרא אליו מלאך יהוה מן השמיים, ויאמר, אברהם, אברהם. ויאמר, הנני. ויאמר, אל תשלח ידך אל הנער, ואל תעש לו מאומה. כי אתה ידעתי, כי ירא אלוהים אתה. וישא אברהם את עיניו, וירא והנה איל. ויקח את האיל, ויעלהו לעולה תחת בנו. ויקרא אברהם שם המקום ההוא, יהוה יראה. ויקרא מלאך יהוה אל אברהם שנית מן השמיים. ויאמר, בי נשבעתי, נאום יהוה, אברכך וגם את זרעך אברך, כי שמעת בקולי. וישוב אברהם אל נעריו, ויקומו, וילכו יחדיו אל באר שבע. וישב אברהם בבאר שבע. הקץ.